לפני מספר שעות התקנו את המשפחות כי גופות יקיריהן הותרו על ידי כוח צה"ל במנהרה תת-קרקעית ברפיח. הם נרצחו באכזריות על ידי מחבלי חמאס זמן קצר לפני שהגענו אליהם. המשפחה שלי. הם נחטפו חיים בבוקר 7 באוקטובר על ידי ארגון הטרור חמאס. אני לא שואלת. כולנו אותו דבר. 5 חודשים עברו מהיום הנורא ההוא. היום האחרון בחייהם של 6 חטופים שנרצחו במנהרה מחניקה ואפלה שאי אפשר אפילו לעמוד בה 20 מטר מתחת לאדמה של רפיח. אם יש פנים למחיר הכבד של דחיית העסקה, אלו הפנים שלהם. החלפת אותה, נורא. לא, היא עוד מהברינג. ברינג עדנום. השבוע נפגשנו לשיחה משותפת עם המשפחות של אלו שלא יחזרו לעולם מהשבי. צריכה לחלום עליו? לא, כל כך פעם אחת רק הצלחתי. סקית שהם לא באים לנו, בפעם שאני עוצמת עיניים אני אומרת, אולי היום. מדינה שלמה עוצרת את נשימתה ומחזירה פעימה. דווקא בימים האלה שבהם החטופים חוזרים הביתה, הנה הן בתוך הרכב, ביחד, הן בחיים. חייבים להקשיב למי ששילמו את המחיר האכזרי ביותר. ל6 המשפחות שלא יודעות, וכנראה שלא ידעו כמעט דבר, על ימיהם האחרונים של עדן, כרמל, הרש, אלמוג, אלכס ואורי. 6 חטופים שנרצחו, שהפכו למשפחת שכול אחת. איך מרגישה המשפחה המוזרה הזאת עליו? מוזרה, אבל יש על מי להישען. אפשר לחלוק את אותם בעצם כאבים. אני ונירה נמצאות ביחד בקבוצת תמיכה, נפגשות כל יום ראשון. I feel that the only people on earth who I really feel understand me are these 5 families. I have other people who understand the depth and texture and the exact smell and taste of the agony that I feel. כשהם יושבים יחד זה לצד זאת, אי אפשר שלא לדמיין את השיחות שהיו שם, בשעות הארוכות בשבי. עדן בטח סיפרה על החיוך הגדול שהיה לאמא שירית, אלמוג התגאה בנירה, הרש דיבר על האצילות של אמא רייצ'ל, כרמל סיפרה בגעגוע על אלון, אחיה הקטן, ואלכס, שבטח סיפר לכולם איך הכיר את אשתו מיכל, האמא של 2 הבנים שלו. אני כל הזמן שואלת את עצמי, למה את ממשיכה להילחם? אם הסיפור שלך נגמר, למה את ממשיכה? יש לי 2 ילדים קטנים בבית, כולם מפצירים בי, תשבי, תטפלי בהם. ואני כל הזמן אומרת לעצמי שאני לא רוצה שאף אחד אחר יחווה את הכאב שאנחנו חווינו. אני אישית עושה את זה בגלל שאני מבין שהעסקה הזאת שעכשיו קורית, זה הדבר הכי מדהים בעולם. וזה כל כך עצוב שזה לא קרה לפני. ואני פה בשביל לוודא שהעסקה הזאת תמשיך. כי אם היא תפסיק, יהיו עוד מקרים כמו שלנו. כרמל גת נחטפה מבית הוריה בקיבוץ בארי. שמי כרמל גת, בת 39, מבארי. אורי דנינו נחטף אחרי שחזר כדי לנסות ולהציל את חבריו. קוראים לי אורי דנינו, אני בן 25 מירושלים. הפעם האחרונה שההורים של הרש גולדברג פולין ראו אותו הייתה ב-11 בלילה כשיצא למסיבה. My name is Hirsch Goldberg Poland. He came over and he kissed me and he kissed John and he was walking out the door and he turned around very casually and he looked at me and said, I love you, I'll see you tomorrow. שמי עדן ירושלמי, אני בת 24 מתל אביב. עדן ירושלמי הייתה מאושרת בלילה ההוא בנובה, ואז הגיעו המחבלים. יורים בי. אוקיי, לא לזוז, אל תזוזי מאיפה שאת נמצאת. מאותו מקום נכתב גם אלמוג סרוסי. שלום, שמי אלמוג סרוסי. שעוד הספיק לרקוד בערב החג עם המשפחה בבית. 11:15 יוצא מהדלת,
עם החיוך הזה שלו. זהו, זו התמונה האחרונה שלנו ממנו. זו התמונה האחרונה. לאלכס לובנוב יש ילד בן 2. מיכל, תום, אמא, אבא, מתגעגע, אוהב אתכם מאוד. וב7 באוקטובר מיכל אשתו הייתה בחודש השישי להריונה. אני עדיין מדמיינת אותו חוזר הביתה, פוגש את קאי לראשונה. לא ראה את קאי. לא. הוא גם לא יראה. הם נורו למוות יחד כאן, בעומק המנהרה, שהכניסה אליה מחדר ילדים. משאירים אחריהם חור שחור. יש מעט מאוד מידע על החודשים האחרונים של חייהם. אני לא יודעת כלום מה עבר על עדן בשבי. אין יומן, אין שום דבר, נכון? רק אחרי 5 חודשים קיבלנו עוד חיים ראשון על עדן. אמרו לנו סבירות גבוהה שהיא נמצאת בקבוצה. סבירות גבוהה עם עוד אישה אחת. אני זוכרת שבבית, אני והמשפחה כזה אמרנו, הלוואי וזאת כרמל גת. אתה בטח פעם ראשונה שומע את זה, כי שמענו עליה דברים מאוד טובים, אישה טובה, וכרמל גת עסקה ביוגה, ועדן בפילאטיס, ואמרנו, וואי, בטח איזה חיבור מדהים יהיה ביניהן. אנחנו קיבלנו כמה וכמה אותות חיים לאורך כל התקופה. האות חיים האחרון היה 2 שבועות ומשהו לפני הרצח. We would have someone come and say, we had a sign of life. And they will never go into details of what that means at all. And I remember that in July, I asked, is he being held with other Americans? And strangely, they answered and said no. And I said, is he being held with all men? And they said no. And I said, are they all young? This might be insulting for some people. They said, no, there's a woman who's 40. And immediately I knew that it was Carmel. We both looked at each other and said, he's being held with Carmel. And we felt the relief that you were talking about, because we thought she's helping him. She has, he has one arm. And that was why, when we heard the rumor on Motzei Shabbat, and the list had Carmel and Hirsch on it, right away we were terrified. קיבלנו את השמועות, זה גם היה יום ההולדת שלי. אני לא האמנתי. אני אמרתי, לא, זה שמועות. בדיוק השקפתי את האבא לי לישון, והתקשר אליי מישהו ואמר לי, את ראית את הרשימה? ואני אומרת, איזה רשימה? אנחנו היינו בכיכר. כשהתחילו השמועות, התחלה זה היה גם כזה, טוב, עוד שמועות. דברים התחילו להיות חשודים כנכונים. We waited from 9 o'clock at night until 4 in the morning, and those 7 hours were complete and utter torture. ישבתי בסלון, פתחתי את השער של הבית, ואמרתי, הם לא ידפקו בדלת. הם ייכנסו בשער, לא תהיה דפיקה בדלת. והם נכנסו בדלת בלי לדפוק. פשוט ישבתי שם עד 4 בבוקר וחיכיתי שיבוא הקצין ויגיד שזה אלכס. וזה ככה. מה חושבים ברגע הראשון? אני לא בטוח שעד עכשיו אני מעכל את זה עד הסוף, את הדבר הזה. זה שינה אותי מאוד. זה אומר שאני אישה מאוד עצובה. הכאב הזה שלא הצלחתי להוציא אותה מהגיהנום הזה. זה ילווה אותי כל החיים. אבו כביר, שגם הלכתי להיפרד ממנה וראיתי את פנים שלה. זה היה מבט כזה, אמא, למה? היה לה מבט כזה של... בכיתי והתנצלתי בפניה, חיבקתי אותה. אבל התנצלת על מה? שלא הצלחנו להחזיר אותה הביתה חיה. ביום האחרון של אוגוסט מצאו במקרה כוחות צה"ל שפעלו בשכונת שייח סולטן ברפיח, פיר של מנהרה שהכניסה אליו הייתה מחדר ילדים.
הפיר היה חלק ממערכת מנהרות בה הסתתרו בכירים בחמאס. גם ה-DNA של סינואר עצמו היה שם. כשנכנסו כוחות צה"ל לפיר החשוך והתחוב, הם מצאו 6 גופות. החטופים לפי הערכות נרצחו על ידי השומרים שלהם כ-48 שעות קודם. מפקד בכיר שהיה שם מתחת לאדמה הגדיר את זה כרגע הכי קשה של המלחמה. נכשלנו. מה יודעים על הרגעים האחרונים? לפי מה שאני יודע זה פשוט שהמחבלים נלחצו מהתקדמות של צה"ל. פשוט ירו בהם. הם פשוט ירו בשישתם כמה כדורים בכל אחד. וידאו שהם מתים וברחו משם. חמאס לחץ על ההדק, אבל הממשלה לא הצילה אותם. הממשלה הובילה, כל הדרכים הובילו לרצח הזה, בגללם. לכן כל אחד שיושב שם בממשלה צריך להתבייש בעצמו. כן, ואני אומרת כולם. הם דיברו איתך? הם ניסו. מה היה? סירבתי. מי רצה? מ-1 עד 10, כולם. מ-1 עד 10. מנתניהו ועד אכן. בחירי השרים שלו. כן. הם פשוט לא ראויים להסתכל לי בעיניים, הם לא ראויים לדרוך בבית שלי. בטח שאני כועסת. אני רואה את התנאים של העסקה הזאת ואני כועסת. העסקה של מה הייתה אותו דבר? על מה היא נפלה? על ציר פילדלפי? על ציר נצרים? ומה עכשיו? מה השתנה? Did you meet anyone who actually took responsibility for what happened? I mean, a lot of people have said that they're sorry, but I don't recall anyone saying, it's on me. Like, it's my responsibility. מי שהסתכל לנו בעיניים ואמר, אנחנו מצטערים, כשלנו, זה דווקא היה הדרג הצבאי. אבל הדרג המדיני, אף אחד. לא. לא לקחו אחריות. אני גם לא רוצה לשמוע, זה מאוחר מדי. פשוט שיתביישו. אם הם שומעים אותי, שיתביישו. מבחינתי, הלקיחת אחריות של הדרג המדיני על הרצח של האהובים שלנו, זה בזה שהם עכשיו ימנעו את הרצח הבא. למרות האבל הכבד, הם לא הפסיקו לרגע להילחם בשביל משפחות החטופים האחרות. וכשהעסקה הנוכחית יצאה סוף סוף לדרך, הכל התערבב. הנה אנחנו רואים את 4 יוצאות מהגיהנום. כשמדינה שלמה נצמדה למסך, הם לא היו מסוגלים. כי אל תוך רגעי השמחה נכנסו גם רגשות שניסו לשמור בפנים. מה אני לא רואה? הלחם. אתה לא רואה את השעות הקטנות של הלילה. אתה לא רואה אותנו יושבים מול העסקאות שקורות עכשיו, ומצד אחד בוכים מאושר ומצד שני בוכים מכאב אינסופי, כי הם היו צריכים לחזור הביתה באותה מידה. אתה לא רואה את התסכול. התסכול מציף אותי. הפספוס הזה של העסקה שהייתה צריכה להיות במאי, והם היו צועדים לקראתנו ככה, והיינו מחבקים אותם גם כן. קנאה עצומה. ברור. הקנאה לא על השמחה שלהם, אלא על העצב שלנו, ולמה אנחנו לא כאן. 11 חודשים אני דמיינתי שאני מחבקת את עדן, חזק ולא מרפה. יש לי את התמונה בראש, שמתקשרים אליי ואומרים לי, עדן משתחררת, ובאיזה בית חולים היא תהיה, ושאנחנו רצים אליה. אפילו דמיינתי שהיא מחכה לי במיטה של בית החולים, ואני באה אליה ואני מחבקת אותה, ושאני בוכה, אבל בוכה הפעם מאושר. בטח שדמיינתי את זה. זה מה שהחזיק אותי שפויה. Well, I think that there are days of juggling feelings of elation and relief that these hostages are coming home and seeing these reunions, and juggling the concern and the fear for the remaining hostages. And the last ball that we're all juggling is we are walking through life with an axe coming out of our chest at all times. And how do you have the ability to hold all of those things at one time? אותי זה משמח
ממש. זו שמחה מאוד מאוד גדולה, באמת. אני עברתי את זה עם ירדן, אני יודע מה זה לקבל את החיבוק הזה של מי שחוזר מהשבי. זה מדהים. זה ממש להחליט, האם אני הולך לרצוח אותו, אני הולך להחזיר אותו. ועכשיו החליטו להחזיר. עם כרמל החליטו להפקיר. פאפה, נכון. זה פאפה? הבן הגדול מחפש אותו בטירוף. עד היום. רואה אוטו שדומה לאוטו של אבא שלו, צועק, הנה אבא חזר, הנה אבא חזר, והוא בטוח שאבא הולך לצאת מהאוטו הזה. ואני עוצרת בצד הדרך כי אני לא מצליחה להמשיך לנהוג. ואתה רואה ילד בן 3 עם אכזבה בעיניים. אם יש להם בכל זאת נחמה אחת קטנה, היא מגיעה מתוך ההיכרות האישית שנרקמה אחרי שהגורל כרך ביניהם בצורה אכזרית כל כך. יש להם קבוצת וואטסאפ משותפת, קוראים לה 6 הגיבורים. והם מבינים היום איזו חבורה אנושית מופלאה הצליחה לשרוד שם 11 חודשים, בתנאים נוראיים, בלי חשמל, בלי מקלחת ושירותים, ברעב, בפחד, אבל ביחד. אחרי הרצח שנפגשנו, 6 המשפחות, ודיברנו על הילדים שלנו, אז באיזשהו מקום משהו קצת נרגע בלהבין שהם היו 6 כזאת של חבר'ה אחד, עם אהבה, עם אנשים שאכפת להם מהאחר. That's Nechama. They were not alone, and they really helped each other. And that's why they survived in horrible conditions until the only thing that could kill them was a bullet. העיניים של 6 המשפחות ששילמו את המחיר הכי יקר נשואות עכשיו קדימה, לשבועות הדרמטיים שלפנינו. ובין הקנאה לצער ולשמחה, מתגנב גם פחד שהעסקה הזאת לא תושלם, שלא כולם יחזרו הביתה. אם לא יעשו את זה, אנחנו נגיע לאותו מצב, שישבו פה 6 משפחות אחרות, ותראיין אותם גם על איך המלחמה המשיכה, ואיך החטופים נהרגו, בגלל שהפסיקו את העסקה. Hamas killed our people. I'm not giving them a pass, but right now is the moment to choose to do the thing that wasn't done the first time. We need for this to continue, not just for these 33 in the first phase, for every single person to come back. Everyone is cherished, everyone is beloved, and it's time.